ילד הניח אופניים, אני ממשיך בהלכות שבת, אבל אני לא רוצה לעייף, אז אני נוסע באמצע. ילד השאיר אופניים בחדר מדרגות, אם אתם יודעים, למטה יש את את המעקה, והוא מכניס ככה את האופניים, את הכידון, מכניס אותו לתוך המעקה וסוגר חצי מדרגות. עכשיו, הילד הזה קשר אותם, שאי אפשר להוזיז, קשור. אדם אחד ירד במדרגות עם שקית פח אשפה כבדה, ככה זה, ונתקל, נפל, שבר את שתי השיניים הקדמיות שלו. ילד. איך קוראים לזה? לכידון, לכידון כזה, איך קוראים לזה? בור. בור. ברבים זה מדרגות של כולם. בור, בור. זה משותפת. אמרתם יפה, זה בור, זה בור. בור, בור, על מה הוא חייב? מה מלמד אותנו התורה? האדם הזה, סיפרתי לכם שנשברו לו השיניים. תארו לעצמכם שלא נשברו לו השיניים, אלא נקראו לו המכנסיים. המכנסיים נקראו. הבור חייב רק על נזקי אדם ולא על נזקי הכלים שלו. זה גזירת הכתוב. וכיוון שכך, מכנסיים שנקראו בגלל בור, תמיד בעל הבור פטור. פה סיפרתי שנשברו השיניים. אז כשנשברו השיניים זה נזק לאדם, על זה חייבים. אבל רגע, רגע, וילד? אבל ילד, אבל ילד. ילד. מתחת במצווה? ילד, ילד, ילד. פטור בדינם חייב בדיני שמיים. מן הראוי שישלם משהו כדי לתקן את זה ידי שמיים, אבל אי אפשר להוציא כסף מהילד. אבל בואו תשמעו, זה לא היה השאלה. השאלה הייתה, זה שהילד היקר והנחמד הזה, את האופניים הוא שם כשהוא היה בגיל 12, והנפילה הייתה כשהוא נעשה בן 13. זו שפה של הרב. כן? זה לא היה. את זה שמעת ברדיו? מתאים לרדיו. את זה שמעת ברדיו? לא שמעתי, לא שמעתי. אז תודה שלא שמעת את זה. זה חידושים פה של בית המדרש הזה. אני שואל עכשיו אתכם. ילד הניח את הבור, הוא חפר את הבור, שהוא היה בן 12. יום לפני הבר מצווה. בשבת. עכשיו, הילד עשה את הבור. עכשיו נעשה מבוגר. בגיל 13. הוא יכל להוציא את זה עכשיו, בגיל 13. עדיין שייך לך. או לא, כי ההתחלה והסוף לא. אז זהו, התשובה היא שבאמת, כיוון שהאופניים שייכים לו, אז הוא הדבר הראשון שהיה צריך לעשות כשהגיע לגיל 13, תמיד שואלים, איזה מצווה ראשונה בן אדם מתחייב? הוא קריאת שמע של ערבית, ואני אומר לכם, הוזזת כידון האופניים. יש לפעמים שזה המצווה הראשונה שבן אדם צריך לעשות כשהוא נעשה בר מצווה, לחסות את הנזקים שלו. זה דבר מאוד מאוד חשוב. צריך לקחת את זה בחשבון. לפני שהוא הגיע לגיל מצווה, אין אחריות מצד הכידון.